משהו אחר, מספר המתגייסים הבדואים לצהל השנה הוא הנמוך בחמש השנים האחרונות. אחת הסיבות לתופעה הזאת היא פעילותה של התנועה האסלאמית המנהלת תעמולה קיצונית נגד המתגייסים לצהל. זיו רייף היה בנגב, הוא פגש את הצעירים הבדואים שמתעלמים מכל זה וחולמים למרות הכל לשרת ביחידות מובחרות בצהל. אצל הבדואים אתה נכנס, הם חייבים למזוג לך את הכוס הראשונה. יש לך ריף, כיף וסף. הריף זה של האורח. אם יש לך בקשה, אתה לא שותה את הכוס הקפה, אתה שם אותה, מניח אותה בצד. מבדו אתה יכול לבקש קוץ משלושה דברים. הנשק שלו, הסוס שלו והאישה שלו. וכל השאר מה שאתה מבקש, אתה מקבל. מוחמד קאבי, הסטודנט למזרח התיכון ולמדעי המדינה, מכיר את הוואי האוהל רק מהסיפורים. הוא, כמו מרבית הצעירים הבדואים בגליל, חיים את הקדמה בבתים מובזרים לחלוטין. אבא שלי הוא לא מוותר על האוהל, ליד הבית שלו יש אוהל. הוא כל הזמן מתעסק בקפה הזה. אבל אנחנו חייבים גם להשתלב בחיי היום-יום של, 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 כל ה, של, של הכל פה. העדה הבדואית עוד מלפני 1948, עוד מלפני קום המדינה קשרת גורל לעם היהודי. כל יום, כל בוקר וכל ערב מי שפותח וסוגר גבולות המדינה זה גששים בדואים. אתם צריכים להתגאות בזה. לא מכבר הצטרפו קבוצות של בני נוער בדואים לפני גיוס לעמותת אחריי. כאן מנסים לטפח מנהיגות, לתת בהם מעורבות חברתית ולהכשיר אותם לגיוס. אני רוצה להיות כמו אבא שלי. מה אבא שלך? אבא שלי שירת בצבא לפני 27 שנים ביחידת גששים. כל הבדואים הולכים לצבא לשמור על המדינה שלנו. אתה מרגיש שזו המדינה שלך? מה? אתה מרגיש שזו המדינה שלך? כן, בטח. תגיד, אין כאלה שאומרים לך למה אתה הולך לצבא? מה, אתה פרייר? לי מישהו שהולך לצבא פרייר? אז מה הוא? זה גבר. גבר? כן, בטח. בי חדה, יש מישהו שלא מבין את החוקים, לא מכיר? איפה היינו? הבדואים אימצו את חוקי המשחק הדמוקרטי הישראלי, ובשל כך מכירים במחויבות ובזכות להתגייס לצבא ולשרת את המדינה שהם חיים בה. אתה יודע את זה? אתה יודע מי זה? בטח אתה מכיר אותו. אלכסנדר זייד. וזה? בדואי, מי זה? נכון, זה בדואי. זה אלכסנדר זייד ורשיד אלכאביר, רשיד כאביר. זה סבא רבא שלי. התמונה הזאת צולמה ב-1936, אחרי תוכנית החלוקה הראשונה. רדפו את אלכסנדר זייד ורצו להרוג אותו בבית שערים הישנה. וסבא רבא שלי הוא זה שהגן עליו, כן, הוא זה שהגן עליו ונתן לו חסות. ומשם נוצר הקשר בשבילי, הקשר שלי עם מדינת ישראל ולעם היהודי, כאילו, לקרות ברית דמים עם העם היהודי, זה מכאן מתחיל. אני ערבי שהבדואי נכלל בזה. ואי אפשר להגיד אחרת. אז אני ערבי וגם בדואי וישראלי. ומוסלמי כמובן. ואני גאה בכולם. אחד, שתיים, אחד, שתיים. אנשים חונכים שערבי זה האויב שלך, ערבי זה לא יודע מה. זה צריך, הוא לא צריך להיות. איך היה אמון עם סולח? זה בעיה של חינוך, זה לא בעיה של אנשים שעושים את זה בכוונה. או כל אמון. זה מה שהוא למד. חלק פיזי, חלק... אז המשימה שלנו זה לא לשבת בצד ולהגיד, שונאים אותי, אומרים לערבי בגלל שאני ערבי, אז הם שונאים אותי, ואני ערבי, אני לא אגיע לשום מקום. לבוא להגיד לו, אחי, אני ערבי, אני איתך בצד שלך, ובוא, אנחנו רוצים לשלב זרועות ונתקדם ביחד. אני רוצה שנחיה ביחד. היה את הפיגוע בעצם בחדשות, ולא כל כך הבינו מי זה יכול להיות, אבל כולם אוטומטיים מבינים שזה מחבל. ויום אחרי אני מקבל בהודעות שזה, יש דיבור על זה שהיה בדואי. פיגוע כזה לפעמים גורם לחבר'ה להגיע לקצה ולהבין איפה אני, באיזה צעד אני ולמה. אני חושב שלפעמים גם פיגועים כאלה וגם כל מה שקורה מסביב בעולם, דווקא מעביר לחבר'ה כמה חשוב להתגייס לצבא וכמה חשוב להיות חלק מהמדינה. שמאפשרת לכולם פה לחיות בסך הכל בדמוקרטיה ובמקום טוב. אנחנו כולנו בני אדם. אין הבדל בין יהודי ובין ערבי. אנחנו כולם נשארים בני אדם. מה היהודים יכולים ללמוד מהבדואים?
הדדיות וכבוד. שבדואי נותן לך כבוד, אז הולך עם זה עד הסוף. גם אם זה יעלה לו בדם שלו, בנפש שלו.